השירים האהובים. אני אוהב שאני לא מצליח. לא, זה לא הולך. הכל פה הסתבך. השיר הזה פשוט התקלקל. הכל פה התבלבל. תראה. אני יודע. אני לא יודע מה לעשות. הכל נשמע לי כמו שטויות. ניסיתי, הכל נהיה לי פה ממש ברגן גדול. אהלן, בך הטבח. מה קרה? למה אתה מצוברח? אני מבקש לא להפריע לי. אני מנסה לבשל פה שיר. אבל מה קרה בך? אני כבר יומיים מנסה לבשל פה שיר. איפה? בתוך הסיר. שיר בתוך הסיר? כן, בדיוק. אבל שום דבר לא הולך. הכל פה מסתבך. השיר נשמע כמו גבץ'. תשמע, תשמע. מה זה? מה קרה? בך הטבח? השיר נשמע ממש לא מוצלח. בוא נירגע ותסביר לי מה קרה. ובכן, תראה. אני עמדתי כאן, ליד הסיר שלי, והחלטתי לבשל שיר. שמתי פה דוד גינה, סוכריות, ארטיקים, עוגות גמילה והמון המון המון שוקולד. תראה, וזה מה שיצא. רוצה לשמוע? בוא תראה. לא, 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 תודה, תודה. אני כבר שמעתי. יצא בלגן, חבל על הזמן. אבל עכשיו הכל ברור. מה כל כך ברור? אתה שמת את המרכיבים בסדר הלא נכון. אני? בסדר הלא נכון? אני? מה פתאום? זה אימפסיבל. אני למדתי בישול שירים בשאר דה גול, בצרפת. אימפסיבל, מה פתאום? אתה מדבר שטויות. לא יכול להיות. אין כזה דבר. זה כן יכול להיות. קודם כל, היית צריך לשים שוקולד. שוקולד? שוקולד. שוקולד. אחר כך, את עוגת הגבינה. עוגות גבינה. אחר כך, ארטיקים. ארטיקים? וסוכריות. סוכריות. ורק בסוף, את תות הגינה. אבל יש לי רק תירס. גם זה טוב. וזהו? לא, צריך להוסיף לזה הרבה אהבה. אהבה. אוהב, אוהב, אוהב. ומה צריך לצאת מכל זה? אמור לצאת לך מזה השיר אני אוהב מהאלבום הכבש ה-16 של יונתן גפן. ואיך זה אמור להישמע? זה אמור להישמע בדיוק כך, אבל קודם אני אקרא לגיטרה שלי. גיטרה, תצאי מהסיר בבקשה. וואו. שמש ואת הירח וגם כמה כוכבים. אני אוהב את החורף ואת הקיץ ואת הסתיו ואת האביב ואת מה שעכשיו. אני אוהב את גלית בעיקר עם צמות ואת זאת עם הנמשים ואת זאת עם הגומות. אני אוהב את אמא ואת אבא גם ואת שולה הגננת ואת הדודה מרים. אני אוהב את סבא ואת סבתא. אני אוהב את אחותי אבל הכי הכי הרבה אני אוהב אותי. La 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 la. אני אוהב את החורף ואת הקיץ ואת הסתיו ואת האביב ואת מה שאני.
עצות עם הנמשים ועצות עם הגומות. עכשיו תן לי ביסט.